שואל את עצמך למה? למה הקדוש ברוך הוא לוקח אחים? אי אפשר בבודדים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? בשבוע שעבר הייתה רעידת אדמה. רעידת אדמה. 30,000, כמה מתו? כבר 30, 40,000. 40,000 מתו ברעידת האדמה הזאת. נו, לא ניכנס לחשבונות שמיים. אבל דבר אחד חשבתי, ואני רוצה לשטוח את ליבי בפניכם, וסליחה שאני כך אומר. רבותיי, ישבתי השבוע וחשבתי בשבוע שעבר היה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט. ראש השנה לאילנות, אילן אילן במאה אברכך, פירותיך המתוקים, צלחה נאה, אמת המים עוברת תחתיך. מה זה הפירות? אלא שכל הפירות שיוצאים ממך יהיו כמותך. מה זה הפירות שלנו? מי זה? זה הילדים שלנו. ט"ו בשבט, שבוע שעבר. ט"ו באב, לפני חצי שנה, ט"ו באב וט"ו בשבט כדור לכולם, הם מקבילים. שניהם שייכים למידת יסוד, לא ניכנס כרגע. רבותיי, דבר אחד אני רוצה לומר. אוטובוס בשמגר בירושלים, השתחרר לו אמברקס. אתם זוכרים לפני חצי שנה? השתחרר אוטובוס, השתחרר אמברקס. האימא למשפחת גלוקשטיין נהרה, ויחד איתה נהרגו שתי בנות. שתי בנות. ועוד אישה אחת שנקטעו שתי רגליה. שתי רגליה, נקטעו שתי רגליה. גם היא למשפחת פלאי. נהרגו שתי רגליה, נחרטו. רבותיי, ישבתי וחשבתי. שבת זו אחרי ט"ו בשבט, שתי בנים. בט"ו באב שתי בנות. רבותיי, לא הרחק. אני מדבר אתכם על חודש אייר, שנת תשפ"א. מירון, 44 הרוגים, מתוכם שתי זוגות אחים. ריבונא דכולי עלמא, שאלה אחת, אין לנו חשבונות שמיים, אנחנו לא מבינים. איך אומר הבן איש חי, בהספד שהוא נסע על אדם שנפטר ביום חתונתו. ביום חתונתו אחד נפטר, שם בבבל. והוא אמר, אין לנו שאלות, אומר רבי יוסף חיים. אז זה כבר נאמר דיילים, כל רעמך בגלגל. כל מה שאתה רואה, דברים תמוהים, הכל קשור לעולם הגלגולים. אין לנו מושג למה באת, לאן אתה הולך, למה זה מת בגיל 108, וזה מת בגיל 8, אין לנו הסברים. קדוש ברוך הוא הבעל הבית של העולם. הוא מוריד כל אחד מתי שהוא רוצה להוריד אותו. אמר רבי נשחי, אל תשאלו שאלות, כל רעמך בגלגל. הכל זה תורת הגלגולים, כל הרעמים האלה, הכל תורת הגלגולים. אין לנו הסבר. אבל דבר אחד אני יודע, דבר אחד אני רוצה לקחת מכאן, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, שהוא לוקח אחים. מאיפה אני יודע? כי פרשת השבוע שלנו אומרת התורה. כי תצא אש, אומרת התורה. הוא מצא גדיש. בואו נקרא את הפסוק בפנים. אדם מדליק אש, ומה קרה כשהוא מדליק את האש? היא יוצאת הלאה. הוא מצא קוצים ונאכל גדיש או הקמה או השדה, שלם ישלם המבהיר את הבערה. כותב כאן אור החיים הקדוש, והודיע הכתוב עוד כי אחר שניתן רשות לאש, יש מידת הדין מתוחה, הדינים להעביר לא לקוצים לבד הם מבהירים, אלא ונאכל גדיש, רמז לתינוקות של בית רבן, שעדיין אין להם שום קומה אל הקדושים שיבולת עם חברתה. שיוצאת אש משמיים, יוצא חרון אף, לוקחים גם ילדים קטנים. ואתה שואל את עצמך למה? ולמה הקדוש ברוך הוא לוקח אחים? אי אפשר בבודדים? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא הרי מדבר אלינו. הקדוש ברוך הוא סתם עושה דברים בכדם חינם, הקדוש ברוך הוא יש לו סיבה מה הוא עושה. אין לי הסבר, אבל דבר אחד אני יכול להגיד. כולנו יודעים דברי גמרא במסכת סוכה, על ארבעה דברים חמה לוקה. חמה לוקה, חמה לוקה, שמש שמאירה לנו ונותנת לנו, מקבלת תיקוי חמה. הדבר הרביעי שמופיע שם, על שני האחים שנשפך דמם כאחד, על שני האחים שנשפם דמם כאחד, פירוש הדבר, זה עושה כזה רעש בעולם, אומר בן יהוידע. זה צריך להרעיד את כל העולם. כמו שמש יש ליקוי שמש. כשיש ליקוי שמש, כל אחד אומר, תראה, למה נהיה חושך? מה קרה פה? מה מתרחש פה? רש"י אומר, אני לא מבין מה הקשר ביניהם. אומר בן יהוידע, אני אגיד לך מה הקשר. השמש והירח היו אחים, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. הם היו אחים. הם היו אחים כשאח אחד דיבר על השני,
הקטין את האחד מהשני. השמש לוקה בגלל הדבר הזה על שני אחים שנשפך דמם כמים. רבותיי, שני אחים בט"ו באב, שתי אחיות בט"ו באב, שני אחים השבוע, שתי זוגות אחים במירון, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? לא יודע. אבל אולי, אני אומר אולי בלשון אולי. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו אחים יקרים, בני יקרים. פתחתי את הפרשה בגנבים, ואני דואג גם לגנב. הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, אחים יקרים, כולכם בנים שלי. כולכם. שנאמר, בנים אתם השם אלוק, השם אלוקיכם. אומר הרמב״ם, בהלכות מתנותנים, אם כולנו בנים, כולנו אחים. יש לנו את אותו אבא. והקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה מחוברים כאחים. גם אם ישנם חילוקי דעות, אני יכול להיות חילוקי דעות עם אח שלי. יכול להיות חילוקי דעות, זה לא מפריע. חילוקי דעות כן, אבל לא שנאה. לא שנאה! אהבת אחים, יש לנו אבא ואמא אחד, יש לנו אבא שבשמיים אחד. הרמב״ם בפרק י' מהלכות מתנות עניים אומר, לעולם אין אדם עני מן הצדקה ואין דבר רע, ולא חס וחלילה, אדם שניזוק מן הצדקה, שנאמר והיה מעשה הצדקה שלום, וכל המרחם על הבריות מרחמים עליו, שנאמר, ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, וכל מישהו אכזרי ואינו מרחם, יש לחוס יחוסו, שאין אכזריות, אלא מצאנו אלא באקום, שנאמר אכזרי אימה. וכל ישראל והנלווה עליהם כאחים הם, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם, ואם לא ירחם האח על האח, מי ירחם עליו? ולמי עיני עניי עם ישראל נשואים את עיניהם? על האקום? על מי אני מסתכלים? על הגויים? אלא מה? הם רוצים אחריהם ועושים להם צרות, אין עיניהם תלויות אלא לאחיהם. רבותיי, מתקרבים ימי הפורים. ימי הפורים שנסתבינו על מה? משלוח מנות איש לרעהו, לכנוס את כל היהודים, שבת מברכים חודש אדר. מה רוצה מאיתן הקדוש ברוך הוא? להרבות בחסד, להרבות באהבה, להרבות בצדקה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה העיתות שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. רבותיי, אין לנו הסבר, אבל דבר אחד אנחנו יודעים, מה שכותב הארי הקדוש, זכותו תגן עלינו. כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין. אתה מתפלא מה מתרחש כאן? בין דם לדם, בין דין לדין. מה התשובה? דברי ריבות בשעריך. מריבות שיש בעם ישראל. שנאת אחים היא זו שגורמת דם ודם. רבותיי, מה נדרש מאיתנו? להתאחד. איך נתאחד? כל אחד עוד קבלה של חסד. תעזור לפלוני, תעזור לאלמוני, תיתן לזה, תיתן לזה, עוד עזרה.